כשאלוהים אמר בפעם הראשונה יהי אור, הוא התכוון שלא יהיה לו חשוך. הוא לא חשב אותו רגע על השמיים, אבל העצים כבר החלו מתמלאים במים, וציפורים קיבלו אוויר וגוף. אז נשבה הרוח הראשונה אל עיני אדוננו, והוא ראה אותה במו עיני ענן כבודו, וחשב כי טוב, כי טוב. הוא לא חשב באותו רגע על בני האדם, בני אדם לרוב, אבל הם כבר התחילו לחשוב על עצמם בלי עלים. הוא כבר החל המתרקמת בליבם, מזימה, מזימה על מחוב. כשאדוננו חשב בתחילה על הלילה, הוא לא חשב, לא חשב על שינה. כך, כך יהיה מאושר, אמר בליבו האלוהים הטוב, האלוהים הטוב, אבל הם כבר היו לרוב אלוהים הטוב. נה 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 כשאלוהים אמר בפעם הראשונה יהי אור, הוא התכוון שלא יהיה לו חשוך. הוא לא חשב באותו רגע על השמיים, אבל העצים כבר החלו מתמלאים במים, וציפורים קיבלו אוויר וגוף. אז נשבה הרוח הראשונה אל עיני אדוננו, והוא ראה אותה במו עיני ענן כבודו, וחשב כי טוב, כי טוב. הוא לא חשב באותו רגע על בני האדם, בני אדם לרוב, אבל הם כבר התחילו לחשוב על עצמם בלי עלים. הוא כבר החל המתרקמת בליבם, מזימה, מזימה על מחוב. כשאדוננו חשב בתחילה על הלילה, הוא לא חשב, לא חשב על שינה. כך, כך יהיה מאושר,